גיבור אחר שלך, של הים תיכוניות אולי, הוא אלבר קאמי, שהיה מתיישב, מתנחל לשעבר באלג'יריה, פיה נואר, והוא האמין שאיכשהו אפשר לשלב בין הקולוניאליזם הצרפתי לבין הרצון של האלג'יראים לעצמאות, והוא האמין שאפשר ליצור איזושהי חברה שתדע לחיות ביחד. אתה מקדיש לו מאמץ גדול בספרים שלך. לאנשים גדולים יש טעויות גדולות, והטעות שלו הייתה נאיבית. כן. זה לא הייתה מניפולציה של קולוניאליסט. אבא שלו נהרג שם בקרב. הוא ממש לא הכיר אותו, הוא היה ממש בילדות. הוא באמת האמין בחלום הזה. עכשיו, אני באמת מאמין לאנשים ימניים נאורים, שמאמינים בארץ ישראל השלמה שנסתדר עם הערבים. אני מדבר על תפיסות של ז'בוטינסקי. ואלה טעויות, אלה לא מעשים נועלים, מרושעים אפריורי. ואני חושב שקאמי באמת האמין בפיוס הזה של אלג'יריה, זה רק הראה שהוא לא קולוניאליסט. נכון. זה ממש הראה על הנאיביות שלו, אבל זה עדיין חלום נאיבי. שלום, אני אורי דרומי, אני מזמין אתכם להצטרף אליי למסע מרתק בתחום האהוב עליי ביותר, היסטוריה. אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, היסטוריה אהובתי, יוצאים לדרך. פרופסור דוד אוחנה, פרופסור אמריטוס להיסטוריה באוניברסיטת בן גוריון, איש מכון בן גוריון, מחבר ועורך של עשרות ספרים. אני מראיין בפודקאסט הזה היסטוריונים, אבל כשאני מסתכל על הספרים שלך, אז אני פתאום מתקשה להגדיר, אתה היסטוריון, אתה היסטוריון של רעיונות, אתה פילוסוף, אתה סוציולוג, איך אתה מגדיר את עצמך? אני היסטוריון של רעיונות. גם היסטוריון תרבותי. כלומר, קודם כל אני היסטוריון בקטגוריה הזאת. אני עוסק גם בפילוסופיה של היסטוריה, גם בסוציולוגיה של תרבות, אבל הכותרת הראשית היא היסטוריון, ואני עוסק במה שאנשים חשבו או חלמו, בין היתר. כן, אתה נולדת במרוקו, עלית בגיל 4, קריית גת, שירות קרבי, סיירת אגוז, ואז אתה מגיע לקמפוס של גבעת רם, קמפוס של האוניברסיטה העברית, גבעת רם, שם גם נפגשנו, אמנם בילינו יותר זמן בקפיטריה של בניין קפלן, אבל בספרייה הלאומית. בספרייה הלאומית, ואתה שם נפגש עם טובי המורים שהאוניברסיטה העברית יכלה להציג, והקדש עליהם גם את ספרך המנדרינים של ירושלים. אולי תספר על המורים האלה משהו. זה באמת מזל גדול. באמת מזל גדול של מורים שהגיעו מאירופה, ויכולים היו להשתלב בקלות בברלין ובפריז, אבל מכיוון שהם היו ציונים, הם עלו בשלבים די מוקדם לארץ, אריאלי מצ'כיה, יהושע אריאלי שהיה מומחה להיסטוריה אמריקאית, יעקב טלמון מפולין, אף פעם לא ציינתי אותם ממקום הולדתם, זה קצת מצחיק, אבל כולם באמת היו גדולי עולם. פשוט גדולי עולם, גם התייחסו למחקריהם בתור שכאלה, אני אציין עוד כמה, אבל זה היה מזל מאוד גדול, זה הרבה מזל, את מי אנחנו פוגשים בחיים. אנחנו חושבים שאנחנו אנשים רציונליים, ואת רוב ההחלטות החשובות ביותר בחיים, מישהו שאל אותנו אם נלד ילד, בן או בת, המילה הראשונה שאנחנו אומרים בהחלטה הכי רציונלית שלנו בחיים, הכי רציונלית, שהיא פרי של התודעה שלנו, זה עם מי לחלוק את החיים. עם אדם זר לחלוטין. אתה נולד להורים, אבל עם אדם זר לחלוטין, ומה בהחלטה הכי רציונלית אתה אומר בשנייה שאתה שובר את הכוס? מזל טוב. אנחנו זקוקים, וזה היה מזלי באמת ב-73 כשהשתחררתי ממלחמת יום כיפור, שנתקלתי במורים הגדולים האלה, ואני חושב שזו, אני לא מציין את זה סתם ככה ברעיונות, אני חושב שזה ייצב את כל מסלול חיי. זה יתנע אותי. א', להיות אדם רציני. כי יכולתי, חשבתי לפני כן להיות עיתונאי. להיות עיתונאי. היית קצת בפי האתון, אז... כן, ממש
ממש חשבתי שזה המסלול שלי, זה גם התאים לי. קצת פרח, קצת שטחי, ותהילת הרגע. אבל החלטתי שמה שחשוב לי זה תהילת הנצח, מאשר עיתונאות. ויש לי נגיעות במסעות, במאמרים פה ושם, לאורך כל הזמן, אבל המורים שם לימדו אותי מה זה ימי הביניים למשל. שזה לא... פרופסור פראוור. פראוור למשל. זה לא ימי הביניים, בין העת העתיקה הקלאסית החשובה, לעת המודרנית החשובה. מין איזה, כמו שבתיכון די פוסחים על זה, ועל הפאודליזם, על הצלבנות, ולמשל בצלבנות המשכתי וראיתי אנלוגיות לישראל. אני לא אומר שזו המסקנה הדטרמיניסטית, המוכרחת, עוד נגיע לזה. שנסיים כמו הצלבנים, אבל עצם התפיסה שיש אנלוגיות. כן. שאתה לא אי בתוך ההיסטוריה, כפי שאנשים מצד מסוים, מכל הצדדים בפוליטיקה חושבים, אלא שאנחנו בתוך מחזה מאוד גדול. אנחנו לא סטטיסטים אמנם, אבל ויהושע אריאלי לימד את החוויה האמריקאית, שהיא קצת דומה, הוא תמיד הדגיש שהם מתחילים טבולה ראסה, וגם חוויה של מהגרים, והחשיבות כמובן של הדמוקרטיה. אתה, אם הייתי מציע לך איזה ניחוש, היית אומר שכל אחד מהמורים האלה עיצב משהו בך, או פיתח בך איזו שאיפה ללכת. למשל, פראוור, צלבנים, אריאלי, המחשבה האמריקאית. הדמוקרטיה. אבינרי, שלמה אבינרי, החשיבות הפילוסופיים הגדולים והסוציולוגיים, המדיניים הגדולים. זאב שטרן על יסודות הפשיזם. אתה חושב שכל אחד מהם שאבת משהו ואחר כך פיתחת משהו משל עצמך? כבר הרווחתי תובנה מאוד יפה. באמת, אני אומר, לא חשבתי על זה. נורא. לפעמים הדברים הבנאליים ביותר הם כל כך מובנים שאתה לא חושב על זה. אז תודה. וטלמון, כמובן הדמוקרטיה הטוטליטרית, איך מרדיקליות דמוקרטית אתה מגיע לטוטליטריות. אין שום ספק, כל מוריי השכילו אותי, לא במובן ההשכלתי האינפורמטיבי, אלא במובן של תובנות לגבי העולם המודרני. היתרונות והחסרונות. די מתבלבלים, כולם היו אנשים נאורים, די מתבלבלים במושג, בקורלציה, במתאם, בין מודרניות לנאורות. לתבונה. כן, הנאורות היא התבונה. היא הקפיצה הגדולה של האנושות לאוניברסליזציה של האנושות. לא על פי היררכיות, מעמדות, הבחנות פרטיקולריות, אלא האדם באשר הוא אדם. כמובן, הסמל הגדול זה עמנואל קאנט. זאת הנאורות, שהתבונה היא במרכזה. אנשים אומרים שהנאורות היא מודרניות, אבל המודרניות יכולה להוביל גם לכיוונים אחרים. אנטי-נאורות גם. היא לא בהכרח מובילה לפשיזם ולטוטליטריות, אבל היא אמביוולנטית. היא אמביוולנטית. שטרנל תמיד זיהה בין שני הדברים האלה, וזאת טעות מאוד מאוד גדולה. לכן המורים האלה הגדולים הראו את האמביוולנטיות, את שתי הפנים של המודרניות, שאנחנו חלילה עלולים להגיע מאותה נקודה לנקודות שונות. הקמפוס באותם ימים היה מאוד פוליטי. צמחו משם אנשים כמו צחי הנגבי, ישראל כץ, איבט ליברמן, אני חושב גם כן, ארנן קוטיאלי ודוד אוחנה. אתה שלום עכשיו. לא הייתי אז פוליטי. אבל אחר כך רצת מספר 2 של לובה אליהו, זה קצת יותר מאוחר. מה אתה לומד מהקטע הפוליטי הזה שלך? זה נורא מעניין. לפני זמן מה לקחתי בן קטן, בן
3-4 לסיור בכנסת, להראות לו את הרס הדמוקרטיה שלנו. הרס, התכוונתי בה. אני נכנס למעלית, לבניין שלא נכנסים אליו האורחים, ומהמעלית יוצא ישראל כץ. ואז הוא אומר לעוזרים שלו, לפני 50 שנה הוא הזכיר להם את המעבר להר הצופים, שנתתי להם הרצאה כסטודנט, בקפיטריה של קפלן, בגדתי בקפיטריה הלאומית, על הארכיטקטורה הפשיסטית של הר הצופים. הוא זכר את זה, יצוין לזכותו. ופגשתי את ליברמן גם, לפני ממש 2-3, בבריכה של גבעת רם, והזכרתי לו שהוא היה שומר, אסף. משליך כזה. ממש, של הדיסקוטק, של הסתדרות הסטודנטים, הוא התקדם מאז, ושהוא לא הכניס שמאלנים. אמרתי לו, אני זוכר לך שלא הכנסת אותי אז. היה לו חוש הומור. והריצה עם לובה אליאב, מייסד קריית גת דרך אגב? האמת שבאמת מייסד קריית גת בירת חבל לכיש, כלומר הוא תכנן חבל ארץ, היה פעם דבר כזה, שאתה מתכנן חבל ארץ שלם עם מרכז עירוני קריית גת, 4 מרכזים כפריים, ובאמת עם שילוב דמוגרפי בכלל. לקריית גת הגיעו, אני קורא להם הנרודניקים, שהגיעו מהצפון, המורים הטובים שהיו, שבנו את בית הספר היסודי והתיכון, ובנו מקום לתפארת, ממש מקום לתלפיות, בנוי לתלפיות, על פי קודם כל החינוך, שזה היה דבר נורא חשוב, אבל כל דבר הוא אמביוולנטי בחיים. כל הבנים שלהם עשו את קריית גת למקום מאוד מוצלח, קצת אליטיסטי מבחינת בתי הספר, ולתיכון בקריית גת, שהמנהל שלו בדיעבד היה גם זאב בוים, חבר כנסת והשר, מורה להיסטוריה נהדר, הגיעו כיתה שלמה שעברה את כל מבחני הבגרות ב100%, ושניים שנולדו במרוקו, אברהם גרסיה שזכה במקום הראשון באולימפיאדה למתמטיקה, נסענו כולם למכון ויצמן ברחובות לראות, ודוד אוחנה שאמר לעצמו כבר עם תודעה פוליטית מוקדמת, עיירה שמרביתה יוצא מרוקו, ורק 2 מגיעים, נותנים להם צ'אנס להגיע לבחינות בגרות, משהו פה לא בסדר. אז מה החלטת לעשות? לא, אז החלטתי להיכשל בכל בחינות הבגרות, ולקלקל את הסטטיסטיקה, שזה המקום היחיד בארץ שזכה כל שנה ל100% בוגרי בגרות. אבל אני לא אומר את זה מתוך טינה או מסתמה או מחאה. אני קודם כל מעיד על עצמי, שהייתה לי תודעה באמת של דבר שלא שמו לב. אבל זה היה מקום מוצלח מאוד. אתה מגדיר את עצמך כמבקר חברתי, זה מונח של מייקל וולצר, נגיד, אתה אחרי הניסיון הפוליטי ההוא, אתה לא מסתגר במגדל השן, אלא אתה מפגין, אתה כותב מאמרים. כותב מאמרים בעיתון הארץ, זה לא מגדל השן. כן, אבל תכף נדבר על זה, אבל אתה יודע, ב-1980 יעקב טלמון, המורה הדגול שלך, כתב מכתב גלוי למנחם בגין. הוא כתב, קרא לזה המולדת בסכנה, הזהיר אותו מסכנות הכיבוש, הוא קרא לזה מכתב מההיסטוריון יעקב טלמון להיסטוריון מנחם בגין. והנה אתה לפני כמה שנים כותב מכתב מההיסטוריון דוד אוחנה להיסטוריון בן היסטוריון בנימין נתניהו, תניח את המפתחות. מה זה צריך להיות הנאיביות הזאת? פגשתי במסעדה את אביו של בנימין נתניהו, בן ציון נתניהו, שהוא היסטוריון חשוב, של האינקוויזיציה. כן, אני לא יודע לומר את הסיבות, אבל מסיבות כאלה או אחרות, הוא אומר שהן סיבות פוליטיות, שמאלניות, מפאיניקיות, שהוא לא קיבל פה תקן, ונסע לארצות הברית. בשבוע שבו חגגו לו יום הולדת 100, ישבתי במסעדה, ניגשתי אליו לברך אותו, ואמרתי לו שכתבתי עליו 3 עמודים,
בספר שלי לא כנענים לא צלבנים, שוחחנו קצת על התזה, ואמרתי לו שחבל שהספר לא בידי, אבל אני אמסור לו את זה בהזדמנות. כעבור כמה שבועות, בנו היה כרגיל, כמו כל ראש ממשלה, עם נשיא המדינה במדרשת בן גוריון, בהזכרה השנתית לבן גוריון. ניגשתי אליו עם 2 ספרים, נתתי לנשיא, הוא הציג אותי בפני ראש הממשלה, ואמרתי לבנימין נתניהו, לך אין לי עותק, האמת, שלא היה לי לב לתת לו עותק, אבל לאבא שלך יש לי. זה אני למדתי אגב מנעוריי, שאם אתה רוצה להתחיל עם בחורה, תפרגן להורים שלה. אז שוחחנו באמת. רשמתי את מספר הטלפון בהקדשה, אבל בן ציון נתניהו לא החזיר לי תגיד, טלפון. ז'בוטינסקי בשנת 1923 הוא כתב מאמר, אז זה נקרא הפיליטון, בשם במאמר נבראה תבל, במאמר יתוקן עולם. אתה גם מאמין שמאמרים עושים, אתה בגיליון יום עצמאות של הארץ פרסמת 2 מאמרים, אחד מחקרי, אחד פוליטי. אתה מאמין שהמאמרים איכשהו ישפיעו באיזושהי דרך נפתלה? מאמר, או שיעור של מורה שלך בכיתה ח', או אמירה, המילה עושה הכל. במילה נברא העולם, כך היהדות אומרת. החיים והמוות ביד הלשון. זאת אומרת, לאו דווקא מאמר, ספר, נאום, הרצאה, עיצוב של התודעה שלנו. ספר שכתבתי היה בשם התשוקה הפרומטאית, שפרומטאוס עם המשל הזה של האש, שהוא מתגבר, אבל הוא יכול גם עם האש לא רק לברוא עולם, גם לשרוף אותו. זה תמיד דו פרצופי. המיתוס הזה של פרומטאוס, התשוקה הפרומטאית, זה היית אומר מיתוס העל שמוליך אותך? אני בכלל מטפל במיתוסים. כן. במסגרת הזאת שדיברתי על היסטוריה אינטלקטואלית, הספר השני שלי היה מיתוס וזיכרון, ואני מדבר על מיתוסים שזה מילים. מילים זה חלומות, זה אוטופיות, זה דיסטופיות. נרטיב. היום הפוסט-מודרנים קוראים לזה נרטיב, ומהבחינה הזאת הם קצת צודקים, אבל הם הגזימו לצד השני שאין רק אידיאולוגיה אחת, נורמות אחידות, חינוך אחד, אלא יש סיפור לכל אחד מאיתנו. לזה הם קוראים נרטיב. הפרספקטיבה האישית שלנו, זווית הראייה. הם חושבים שהכל זה רק זוויות הראייה, הכל נרטיבים. בכל זאת יש מניפולציות, יש כוחות שמנתבים נרטיב מסוים להיות בתקופה אחת, הנרטיב על, המוביל, נרטיב על, זאת אידיאולוגיה מסוימת. לכן המילים הן חשובות, הן מעצבות גם את הכוח. לפעמים באמת יש או מנהיגים, או תנועות, או מצב רוח לאומי מסוים, או סתם כאוס, שזה צירוף של כל מיני נתונים שאי אפשר לומר שרק המילה השפיעה, אבל אין שום ספק שיש למילה מקום. אחד החידושים שלך הוא המושג זיכרון רסטורטיבי. זאת אומרת, אנחנו משתמשים בזיכרון בצורה גמישה, מתאימים את המיתוס או את הנרטיב, אם תרצה, לצרכים של הפוליטיים או החברתיים של ימינו. למשל, הורדוס הופך מרוצח לבנאי. בר כוזיבא שהביא אסון גדול על עם ישראל הוא פתאום בר כוכבא הגיבור. יש שינויים לאורך השנים. גם במובן האישי, כשאנחנו אומרים זיכרון, אנחנו מיד מסלפים. הזיכרון הוא לא אחד על אחד מה שקרה. אנחנו או מגזימים איתו לרעה, דהיינו זאת איזו טראומה, אז הזיכרון, אותו ערעור מקבל דיספרופורציה, או זיכרון חיובי. אין דבר כזה צילום של זיכרון אחד לאחד. תמיד הוא רסטורציה שלנו מהשיקולים, מהאינטרס הנוכחי שלנו, איך לזכור, סליחה על החזרה שלי, את אותה בחורה, איך לזכור את אותו בחור, איך לזכור את אותה מלחמה. מה זה מלחמת יום כיפור? מה זה הקמפוס של גבעת העם? תלוי במצב רוח שלי המסוים. עכשיו, בנוסטלגיה איתך,
הוא נראה לי נהדר, אבל היו לי שם, אני מתאר לעצמי, מה זה דיכאונות מבחורות? משברים. אני חוזר לזה, כן? משברים רומנטיים, ציונים לא טובים, אבל הכל בדיעבד, בגיל שלנו, אנחנו מתארים על פי ה-state of mind הנוכחי. כך לגבי אומה. כך לגבי אומה, לגבי הזיכרון, כפי שציינת את הורדוס, או את בר כוכבא, או תראה, הזיכרון של בר כוכבא. השמאל בארץ יקרא לו בר כוזיבא, בצדק גמור. זה היה... חצי מיליון איש. חוסר ריאליזם פוליטי, זאת הייתה שואה פנימית, שאנחנו העמדנו על עצמנו... יושפט ארכבי יצא נגד זה. אותו ויכוח עם יושפט ארכבי, באמת. ולא פלא שהוויכוח היה בין יושפט ארכבי מהצד הליברלי, שמאלי, יוני, לבין ישראל אלדד מהצד הימני. אותו אירוע היסטורי, כל אחד על פי הזיכרון הרסטורטיבי, לקח אותו למקום הפוליטי שלו. בואו נדבר על שני מיתוסים שאתה עסקת בהם הרבה. אחד זה המיתוס הכנעניות, והשני זה מיתוס של הצלבנים, ובואו נתחיל בכנעניות. אני רוצה לקרוא לך קטע מהמניפסט הראשון של יוחנן רטוש ב-1943, הוועד לגיבוש הנוער העברי פונה אליך באשר אתה עברי. באשר המולדת העברית היא לך מולדת בפועל ממש וכפשוטה. לא בחזון, לא כמשאת נפש, ולא על דרך הדרש, ולא כפתרון לשאלת היהודים, ולא כפתרון לשאלות עולמיות, ולא כפתרון לתסביכים נפשיים שונים של מוכי גלויות. באשר השפה העברית היא שפתך. זאת אומרת, הוא רצה הגדרה רזה. אתה חי פה ואתה מדבר עברית. זה בעצם העניין. ובהמשך, או לפני כן, הוא כותב, ולא מפני שכך וכך יהודים נשמדו בכך וכך גלויות. הזלזול הזה, וכך וכך יהודים בעיצומה של השואה. הדבר הזה נכתב. כי לכאורה, בלי קונטקסט היסטורי, אנחנו עבריים. אנחנו רוצים להיות עבריים, בנינו פה, אנחנו רוצים להיות ישראלים, עם זיקה ליברלית כזאת או אחרת, שכל אחד, על פי הזיכרון הרסטורטיבי שלו, יקבע את היהדות. אבל ודאי לא איזה קאט שתקבע לנו מה התקנות של להיות יהודי. זאת אומרת, זה נשמע די הגיוני. זו תפיסה בעצם של הרבה חבר'ה בשנות ה-30 ותחילת ה-40 ששהו בפריז. כולם, בלי יוצא מן הכלל. כתפיסה צרפתית היא רזה. לגמרי. מקום ושפה. לגמרי. זה המינימום של הגדרה לאומית. ואנחנו יכולים להסכים עם זה היום. אני הייתי מוסיף בכל זאת העניין היהודי באופן שבו אני מרגיש. אני לא מתנכר ובונה טבולה ראסה, יש מאין איזשהו ישראלית. מה שהכנענים רצו, עם קפיצה נחשונית לאחור. מדלגים על כל הגלות, ולחזור לעברים ששכנו פה. אני לא מקבל את העניין הזה, אבל זה לא נורא. אבל תגיד לי משהו, הם היו בסך הכל קבוצה קטנה מאוד, אבל עדיין דומה שהרעיון הזה נשאר שם, הוא מחלחל. אפרופו מילים. כן. אפרופו החשיבות של מילים, או של מילים שמבטאים מילה אחת. מבטאות. מבטאות. מילים שמבטאות מחשבות, הרהורים, אוטופיה, מסת נפש, ילידית. ואת האתוס הכנעני הזה, או את המיתוס הכנעני הזה, לוקחים גם השמאל, הפוסט-ציוני, וגם הימין הרדיקלי, או הימין שהאדמה היא יותר חשובה מכל דבר אחר. לגמרי. לגמרי. עכשיו זה קצת מעליב אותי. אם האדמה היא חשובה, זה יופי. זה החלוצים, העליות, החקלאות, השדות, הכלניות. אנחנו אוהבים את האדמה, אוהבים את הארץ לחלוטין. אבל לומר שזה יהיה הדבר הבלעדי, האפריורי של ההגדרה שלנו, זה קצת מעליב דווקא את היהדות, את הטקסט היהודי שהעניק לעולם את כל הרוח, את הערכים. של הדעות, כל הערכים האוניברסליים, עם עולם, שהוא יצר לא תפיסה לאומנית, שוביניסטית, סגורה של גטו, אלא
את התפיסה החשובה ביותר בעצם של אוניברסליות. הנביאים. לגמרי, בין היתר, והמשוררים הגדולים של האדם באשר הוא אדם, לא באשר הוא יהודי, ואתה בוחן אותו בתור שכזה, כמו נוער הגבעות או אחרים, שמסלפים את היהדות. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, שהכנעניות לקחה יסוד אחד בלבד, עשתה ממנו אידיאולוגיזציה, ופספסה את האלמנט החשוב ביותר, את התרומה, את הערך המוסף של היהדות, וזה חבל. נדבר על מיתוס השני שבו אתה עוסק ברחבה, זה מיתוס הצלבנים. אני אספר לך שכמנהל לשכת התעופה הממשלתית, במסגרת תהליך אוסלו, נסעתי עם רבין פעם לקהיר, ובערב יצאתי עם חבר מהשגרירות לשבת בבית קפה, ופתאום הוא רואה מישהו, חבר שלו, אינטלקטואל, קורא לו, ואני אומר לו, נו, אז אחרי השלום עם מצרים, עכשיו אולי זה, אז הוא אומר לי, אתה יודע, אתה רואה את הנילוס פה? הוא פה זורם 5,000 שנה. אתם כמו הצלבנים, באתם, תלכו. אתה בן אדם נחמד, הוא אומר לי, אתה בסדר, אבל אתם כולכם תלכו. יש משהו במיתוס הצלבני שאולי מפחיד אותנו. הזמניות שלו, באמת, מה שציינת, 200 שנים של שלטון, הם באו, שהו פה וגורשו, על ידי המוסלמים, על ידי סלאח א-דין. זה באמת מיתוס שמשמש, שימש, היה מאוד דומיננטי אצל לא רק המדינאים, גם אינטלקטואלים ערבים, וכל פעם הוא מקבל נדבך חדש. ואני חושב שאנחנו באמת צריכים להוכיח שאנחנו מעבר, אנחנו בינתיים עברנו את החצי. את 100 השנים הציונות עברה. פייסל חוסייני אמר, נדמה לי, יש לכם 200 שנה, אז עברנו חצי. בדיוק, חצי עברנו, וזאת גם שאלה. השאלה אם השרידות זה הדבר החשוב ביותר, או שנהיה פה 400 שנה, או 1,200 שנה, ונהיה באימוטציה. כן. עם משהו אחר לחלוטין, מאשר חשב בן גוריון, או חשבו ז'בוטינסקי או אחרים. זאת השאלה הגדולה, אנחנו לא יודעים לומר, או שנהיה איזושהי תיאוקרטיה לחלוטין, כן, מדינת הלכה, או שנהיה, אנחנו לא יודעים לומר. אבל זה בידינו, זה בידינו. זה בידינו, אין שום ספק. לכן אני אומר, לא רק השרידות של לעבור את הצלבנים, לעבור את הניסיון הקולוניאליסטי הזה, שהם באו כזרים. אנחנו חזרנו לארץ מולדתנו. כן, הם לגמרי, זאת הייתה מניפולציה, העניין הדתי שלהם. אנחנו חוזרים, חוללו את הקבר הקדוש של ישו, ואנחנו באים מצרפת ומנורווגיה. זה באמת בולשיט, זאת הייתה עילה. התפיסה הייתה קולוניאליסטית, ובזמנו באמת המעטפת הדתית הייתה הדבר החשוב ביותר, אז הם השתמשו בזה. אני חושב שאצלנו זה באמת היה, בעליות הראשונות, באמת היה אותנטי לחלוטין. אותנטי לחלוטין. אנשים עזבו מקומות טובים, או מקומות אחרים, ובאופן אידיאולוגי, אני לא מקבל את תפיסת חבריי הפוסט-ציונים, הם לא באו פה לשלוח. שחייבים להגיד, באוניברסיטת בן גוריון, אתה נחשבת לנטע זר אולי, לא? כן, לגמרי. בתקופה מסוימת שהפוסט-ציונות שם הייתה לפני 20 שנה, כמו בארץ, האופנה. אני בכלל... מלחמת העצמאות זה לא מלחמת העצמאות, זה מלחמת 48 מלחמת 48, תגיד לי, דרך אתה באופן כללי נוטה לבחון את התהליכים ההיסטוריים בהגישה שטבע פרנן ברודל של הלונג דורה, של הזמן הארוך, לעומת הזמן המיידי וכו'. דרך אגב, אנתרופולוגית בשם מונירה הייט ערכה ספר על דרום לבנון, שאנחנו עכשיו קודשים אותו, והראתה שזה מאות שנים של מלחמות, ואיך אנשים פיתחו אקולוגיה של שרידות
בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, לשפוט היום או להסתכל היום על מה שקורה בדרום לבנון, זה ראייה צרה מאוד, אתה בעד הזמן הארוך יותר. צריך לציין באמת שברודל הוא גם ההיסטוריון של הים תיכוניות, ושהוא יוצא מנקודת מוצא של הזמן הארוך של הים התיכון, של העמים ששכנו. ואנחנו דוגמה כזו, עם הפסקה ארוכה של 2000 שנה, אבל לא באנו לפה כזרים. זאת אומרת, יש לנו איזושהי זיקה, גם לחילוניים, זיקה לחלוטין, ולהורים שלנו, ולאלה לסבאים שלא זכו לעלות. אני יחידי באוניברסיטת בן-גוריון שאומר לעלות ולא להגר. אפילו הסמנטיקה. מישהו כבר פעם קרא לי הציוני האחרון, ולא כמחמאה. אז אני חושב שלא הייתה פה זרות, מתוך תפיסה שלמרות שלא שהיינו פה, הזמן הארוך נמצא בתודעה שלנו. ברור. בספרים, בתלמוד, בכתבים. שנה הבאה בירושלים. לגמרי, גם מבחינת העבר וגם מבחינה איחול לעתיד, התקווה. לכן זאת תרומה מאוד גדולה של ברודל, ואני דווקא לקחתי אותו פה לעניין של הים התיכון, שאולי נקשר את זה באמת לעיסוק שלו. אז בוא נדבר על האופציה השלישית שאתה מציע, בין כנעניות. דרך אגב, אתה כתבת ספר לא כנענים, לא צלבנים, ואחר כך פתאום הופיע גם כנענים, גם צלבנים, וזה בעקבות איזו התכתבות מוזרה שלך עם עמוס עוז. כן, לגמרי. האמת שאני חשבתי על השם הזה, אבל מכיוון שהוא הציע לי כותרת שאני אסרב, יש לו כותרות נפלאות. אבל איך הוא הציע לך? מצאת איזה מכתב ממנו. כן, ממש, זה באמת סיפור הזוי, שסידרתי ניירות שלי מהשולחן, ואני מוצא מעטפה, ואני רואה שהיא מעטפה ישנה של 3 שנים. ויש מכתב של עמוס עוז שכבר נפטר לפני 3 שנים. ורק עכשיו אני רואה, אז זה היה ככה, עמוס עוז קם מן המתים. והוא הציע לך לקרוא לזה גם כנענים, גם צלבנים, גם במובן הזה, גם עמוס עוז במפורש אמר שהוא ציוני, והיה לו ויכוח עם הפוסט-ציונים. כשאני אומר גם כנענים, גם צלבנים, זה לא שאנחנו צלבנים, יש לנו אלמנטים מסוימים, אין שום ספק עכשיו, ולא תמיד ולא לכולם, אבל יש אלמנטים צלבנים ויש אלמנטים גם כנענים. כל העניין הזה של קידוש האדמה, פתאום האדמה נעשית קדושה. כן. כן. אז בוא נדבר על האופציה השלישית שאתה מציע, האופציה הים תיכונית, ואתה עושה את זה בעיקר דרך גיבורה ספרותית, ז'קלין כהנוב. כתבת עליה ספר הלבנטינית, אבל אתה מאסס להשתמש במונח לבנטיניות, כי הוא קצת הזדהם. אתה יודע, זאת מילה תפוסה. אני פעם כתבתי בהארץ, אחרי מות, על ויקי שירן ז"ל, והיא אמרה, נחמץ לי הלב לשמוע שהאישה היפה שקוראים לה פרחה, פתאום האספסוף הפך את זה למילה נרדפת להתנהגות זולה ולבוש המוני וכו'. אז אתה אומר, אוקיי, לא לבנטיניות, אבל ים תיכוניות. למה אתה מתכוון? קודם למילה פרחה, הבסיס שלה זה פרח. בוודאי. להפוך מילה כל כך יפה של פרח למשהו הפוך. הייתה לי כוונה מודעת, כיוון שאני עוסק במילים, שהמילה הזאת לבנטיניות תפוסה. עכשיו, אני רוצה להעביר לא את המילה, אני רוצה להעביר את הרעיון. את הרעיון שמאחוריו. אז אני עכשיו צריך לריב על המילה, לבזבז את כל האנרגיות, שזה רק פונקציונלי. כן, ברור. זה סכמטי. אז אני מעדיף את התוכן, יקראו לזה עמלק, מה אכפת לי? אני גם חושב שים תיכוניות היא מילה כוללת יותר, הם גם שני דברים... מתכתבות. שמתכתבות, אבל הן שונות.
לבנטיניות זה עניין אחד, וים תיכוניות, ים תיכוניות כוללת את המערב. אני לא רוצה לוותר על איטליה, או על דרום צרפת, או על המגרב. אני חושב שזאת התפיסה הנכונה שלנו פה בארץ, של הדיאלוג הזה בין מזרח למערב. לבנטיניות מדברת על המזרח, הלבנט, על המזרח. אני רוצה באמת, ולא מתוך איזה ניסיון לפשרה ולפייסנות מאוסה או מלאכותית, ולהיות בסדר עם כולם. אני באמת, באמת ובתמים, זה כל הערך המוסף שלי. אין לי דבר אחר לומר, שאנחנו שילוב, והנה אתה אורי ואני, זה פשוט מצחיק לקרוא לזה מערב ומזרח. זאת אומרת, יצרנו פה, אני באמת חושב שיצרנו פה איזושהי סינתזה מאוד מאוד פורה, כן? מה, יהודה עמיחי הוא אשכנזי? זה פשוט מצחיק. זה פשוט מצחיק. דרך אגב, אני נסעתי לטיול באמירויות ושלחתי לך וואטסאפ, ואז אתה נזפת בי, מה אתה מחפש שם בחור הנדלן המלאכותי, המקום שלנו פה בים התיכון. דרך אגב, אנחנו היינו שם פעם. אתה כתבת בארץ על שלמה דוב גויטן, המזרחן המפורסם, שהוא כתב על כך שבמאה ה-12 יהודים היו יורדי ים, סחרו בתוניס, טנג'יר וכו'. היינו שם פעם. אז כשאני אומר ים תיכוני, זה לאו דווקא העניין שאנחנו קרובים לים. אגב, הציונות, העליות הראשונות, העדיפו לשכון לאורך רצועת החוף. הם נמנעו מלהתיישב בהר. אז אנחנו קרובים, לדעתי במנטליות בכלל, אנשי חוף, הם מפויסים יותר, כן? כך תל אביבי וכך ירושלמי. ירושלמי מסוגר, קר, נמצא על ההר, מנותק, ותל אביבי מחובר. מזג האוויר בוודאי עושה את זה. כן. הקרבה לים, אין שום ספק. משהו יותר מתון, יותר מפויס. לגמרי. זאת גם מטאפורה העניין הזה של ים תיכוניות לרב תרבותיות במובנים שאני מכוון, לא של חבריי בבן גוריון, של באמת שיצרנו פה עם יוצא דופן, אין שום ספק, אבל יצרנו פה, אני באמת חושב שזאת הצלחה מאוד גדולה, הוויה. שבלי שהיא תקרא לעצמה ים תיכונית או אידיאולוגית או בשם אחר, שלאט לאט, וזה הזמן הארוך עשה, אנחנו יוצרים פה חברה מגוונת כמובן וכו' וכו', אבל שפחות ופחות מדברת על שסעים תרבותיים מהעבר. היו בעיות, היו מחדלים, היו טעויות וכו'. אי אפשר ליצור אידיאולוגיה של צלקת כל הזמן. כן. זה לא אומר שלא צריך לראות את הדברים כפי שהיו מתוך הרבה דעות קדומות נאיביות, שלי היכרות. בוא ניקח סתם דוגמה, הפילוג של הקיבוצים ב-52, היום אתה מסתכל על זה, אתה לא מסוגל להבין את זה בכלל. תגיד לי, גיבור אחר שלך, של הים תיכוניות אולי, הוא אלבר קאמי, שהיה מתיישב, מתנחל לשעבר באלג'יריה, פיי נואר, והוא האמין שאיכשהו אפשר לשלב בין הקולוניאליזם הצרפתי לבין הרצון של האלג'יראים לעצמאות, והוא האמין שאפשר ליצור איזושהי חברה שתדע לחיות ביחד. אתה מקדיש לו מאמץ גדול בספרים שלך. לאנשים גדולים יש טעויות גדולות. והטעות שלו הייתה נאיבית. כן. זה לא הייתה מניפולציה של קולוניאליסט. אבא שלו נהרג שם בקרב. הוא ממש לא הכיר אותו, היה ממש בילדות. הוא באמת האמין בחלום הזה. עכשיו, אני באמת מאמין לאנשים ימניים נאורים, שמאמינים בארץ ישראל השלמה שנסתדר עם הערבים. אני מדבר על תפיסות של ז'בוטינסקי. ואלה טעויות, אלה לא מעשים נועלים,
מרושעים אפריורי. ואני חושב שקאמי באמת האמין בפיוס הזה של אלג'יריה, זה רק הראה שהוא לא קולוניאליסט. נכון. זה ממש הראה על הנאיביות שלו, אבל זה עדיין חלום נאיבי. זה כמובן, הטעות הזאת לא פותרת אותנו מלראות אותו בין גדולי הסופרים שהיו אי פעם. אין ספק. אבל גיבור ים תיכוני נוסף שלך הוא א' ב' יהושע, כמובן עם ארמני, האופרה מסע לתום האלף, אבל אתה דווקא נתפסת לנובלה ראשונה שלו מול היערות, ויש שם, אנחנו חוזרים רגע לעניין הצלבני, יש שם כל הזמן הפחד מפני האם אנחנו פה לתמיד או לא. מה שהיה טוב ועם בולי, אם יורשה לי לקרוא לו כך, אני עכשיו עורך, ממש בחודשים הקרובים יצא ספר מסות שלו שערכתי, אבל המסות הלא טובות, המסות שאני לא מסכים איתן, המסות שאומרות בוא נספח חלק מהשטחים. ושהוא שינה את דעתו, והיה לו ריב מאוד גדול בימיו האחרונים עם עמוס עוז, וגם איתי, ובכל זאת אני מעריך את לא הייתי אומר קפיצות, אלא את המחשבות, את הנאיביות, הספונטניות שלו, שבכל מצב הוא מנסה למצוא את הפתרון האפשרי. זה מאוד, מאוד אנושי בעיניי. אבל זה לא איזשהו אידיאולוג שהולך כל החיים עם קו עקבי אחד. נכון, יש בזה הרבה טעויות, אבל מי אנחנו שנשפוט עכשיו? צריך איזושהי פרספקטיבה, וזה מה שהיה יפה בעיניי, למשל ברומן הזה, מול היערות, שהוא שם בין הראשונים, שמצביע באמת על אותו ערבי, שכותב עבודת דוקטורט על מה? על הצלבנים. על הצלבנים, והוא מכוון שם, ובין הראשונים שראו את האימה הזאת של הכיליון. אתה ניהלת בעבר דיון נוקב עם פרופסור יוסף. סליחה, זה אלה מחייך היום. לא, בסדר. אתה מזכיר לי נשכחות. כן, ניהלת דיון נוקב עם פרופסור יוסף בן שלמה, שהוא היה מהמומחים לשפינוזה, ויאיר שלג קרא לו ישעיהו ליבוביץ' של גוש אמונים. ואתה ניהלת איתו ויכוח נוקב, אבל מכובד, שכנראה אי אפשר לנהל היום. על מה דובר היום? על מה דובר אז? לגמרי, גם עם גאולה כהן ועם אחרים. אני חושב שבאמת אלה אנשי ימין ראויים לחלוטין. אני אף פעם לא ניסיתי, תמיד לשמאל יש איזושהי עמדה של קצת יוהרה, אינטלקטואלי, אנשי הימין לעומת יוסף בן שלמה, שהיה פרופסור לפילוסופיה מהגדולים, באמת מומחה גדול לשפינוזה, אבל האמין בארץ ישראל השלמה, שזה ניתן ליישום, וזה היה לי כבוד להתווכח איתו. אני מקווה שגם לא. באמת אני חושב שיש בשמאל יוהרה מסוימת של הצדק האוניברסלי, התבוני, שנמצא אצלנו. יש בכלל שמאל, או שאתה רוצה לקרוא לך לעצמך גם אחרון השמאלנים, או מה? כן, האמת היא שאנחנו, וזה לצערי, כדי לאזן את מה שאמרתי קודם, רוב החברה שלנו הפכה לחברה ימנית. קודם כל בהגדרות של ימין לא אירופאי, לא התחלתי של ימין חברתי, אלא של ימין פוליטי, מדיני, טריטוריאלי, ניצי. זה לדעתי חבל מאוד, כי אין יותר ויכוח גדול. הפוליטיקאים מנסים לרצות את רוב העם. כלומר, אם אני מדבר על דמוקרטיה, שזה שלטון העם, למען העם, אז אני לא יכול לבוא עם דעה של מיעוט ולהשליט אותה על הרוב. אם זה מה שהרוב רוצה, נכון. זו סתירה מיניה וביה. כן. אז צריך להיות עקבי. יש פה בעיה. יש פה דיסוננס קוגניטיבי, באמת שאנחנו לא מספיק מודעים לו.
בספרך על ארץ אבנים, שזה לקוח משיר של אלתרמן, אתה כותב על אלתרמן ש10 ימים אחרי מלחמת ששת הימים, כתב מאמר מול מציאות שאין לה אח, והוא כתב ככה: עניינו של ניצחון זה הוא בכך שמחק למעשה את ההבדל בין מדינת ישראל לארץ ישראל. למה זה כל כך חשוב? אפרופו, כתבתי ממש אתמול יחד עם אבי סגי מאמר נגד הספר שהוא עכשיו בסלר של אסף ענברי, שבו הוא מצייר את אלתרמן רק כאיש של ארץ ישראל השלמה, ואת עמוס עוז רק כאיזה קוסמופוליט, אוניברסליסט, מופשט, שאין לו זיקה, והדברים הם מורכבים. אלתרמן, נכון, בחלק האחרון של חייו, היה איש ארץ ישראל השלמה, אבל אי אפשר לבטל את כל אלתרמן הקודם, ואת האיש כן. המוסרי, כן. המוסרי. כן, של הטור השביעי. כן, ודברים שהוא כתב על ערבים, כן. באופן אוניברסלי, אנושי, אי אפשר לבטל ולהפוך אותו. זאת אומרת, אני רוצה לומר לעצמי, שפה אתה מזכיר לי נשכחות, ומדינת ישראל מול ארץ ישראל. כן. זה העניין, אני חושב, זאת השאלה הכי גדולה, הכי חשובה שלנו, באמת. כשאנחנו אומרים ארץ ישראל, מיני ובי, מה שיש לנו בתודעה זה היהודים. היהודים. וכשאנחנו אומרים מדינת ישראל, זה באמת אזרחים. וזאת הבעיה הקרדינלית שלנו, ש50% מהאזרחים הם אזרחים ערבים. שאנשי ארץ ישראל רוצים לבטל, בסופו של דבר רוצים לבטל את אזרחיותם. שתהיה פה ארץ ישראל, שהיא כל מדינת ישראל, שהיא כולה יהודית. וזה עיוות. זה עיוות וסירוס של כל הרעיון הציוני. שיהיו רק אנשים שדומים לי, שהם רק בדת שלי, זה גם יצמצם את כל ההוויה שלנו, את כל התודעה שלנו. זה יעשה אותנו ליותר עניים, לפחות יהודים. באופן פרדוקסלי, התפיסה היהודית המוגזמת הזאת תהפוך אותנו גם ליהודים מניפולטיביים, שאנחנו לא מזדהים בכלל. אנחנו כבר רואים עכשיו, בואו נאמר שזה לא כולם, אבל שורפים בתים. אתמול הרגו שלושה ערבים, ובכל בכל עודף האינפורמציה של המלחמות זה נבלע, זה נבלע. אנחנו שנינו, אני חושב, אנשים אופטימיים. כי פסימיזם וייאוש זה לא אופציה. אבל כחוקר אתה פחות אופטימי. כחוקר אתה לא בטוח שההיסטוריה מתנהלת לכיוון התבונה, הנאורות. לא רק המצב בישראל, אלא בכלל, אנחנו רואים עכשיו למשל את מצב הפשיזם, לסוגיו השונים, לגווניו השונים, אין פשיזם אחד בעולם. את ירידת הדמוקרטיה. כשהייתה פאזה הפוכה ב-89, איזו אופוריה היינו. כל מוצאי שבת, מול ויצטום ואלפרין, אמרנו איזו מדינה נוספת. זאת אומרת, אנחנו לא הספקנו לעקוב אחרי האירועים ממש מצב רוח כזה. קץ ההיסטוריה. כן, לגמרי, פוקויאמה, וזה לא היה מלאכותי, זה היה מהלך, אני לא יודע, של שנה או יותר, ואנחנו היום במצב ההפוך. זה לא אומר שהוא המצב עכשיו הסופני של יש שלבים שונים, כן, אבל זה מצב לא טוב. זה מצב לא טוב שהדמוקרטיה נמצאת ולא רק בישראל כאמור. אז מצד אחד, מבחינה אנושית, נורמלית של הבן אדם, בן אדם, זה חלק מהבריאות שלו שהוא שואף לטוב. זה לא שזה בתודעה כעניין רציונלי, זה פשוט חלק של בריאות, של בריאות נפשית. יהיה טוב, יהיה טוב, כן? אז זה המצב האחד, הישראלי, שאנחנו חיים בחברה
הזאת, ויש צד אחר כמובן של, כלומר, הרבבתי פה בין הדברים, יש את הצד האנושי המסוים, ויש את הצד הרציונלי, המחקרי, האובייקטיבי, שאתה רואה על פי הנתונים. שזה לא טוב. שזה לא טוב, אתה לא נמצא, עכשיו הזכרת את רבין, אתה לא נמצא באיזושהי אופציה לפחות. כן. לא בביטחון, אבל באופציה. כאילו אנחנו בקוראלס, אנחנו הולכים בכיוון הבלתי נמנע שיהיה יותר גרוע. תגיד לי משהו, חוקר התקשורת האמריקאי הרולד לסוול טבע את המושג Garrison State, שזה מדינת מבצר או מדינת קסרקטין, ולאחרונה גם נתניהו אמר, אנחנו צריכים להיות יותר ספרטה. אתה חושב שאנחנו הולכים לכיוון כזה? הוא אומר את זה מתוך איחול, בשני יהודים בהתחלה וחטא אחרי זה, וגם באלף וחטא, מתוך רצון, מתוך הנחה, בכיף. איזה יופי. מדינת קסרקטין, ספרטה, אנחנו אומרים את זה מתוך פחד. כי אין קיום למדינה כזאת. לא, אני חושב שיש קיום למדינה כזאת. שזה יותר גרוע. כן, יש קיום רע. זאת אומרת, מדינת ספרטה יכולה, בתנאים מסוימים, אולי תחזיק מעמד, מדינה מבצר כזו, שהיא מתוחכמת, שהיא טכנולוגית. ראינו עכשיו במלחמה עם איראן, זאת אומרת, יש יתרון צבאי ברור לחלוטין לישראל. זאת מעצמה צבאית. זה לא איזשהו מבצר מתגונן של מצדה מול הצבא הרומי הגדול. אנחנו הרומאים עכשיו. זה יכול להתקיים, אני לא יודע, אבל אני אומר יכול, עשוי, עלול להתקיים. אבל הוא אומר את זה שזה סבבה, בתוך ההיסטוריה היהודית, ואני אומר, אוי ואבוי, אם לזה אנחנו הגענו, ואז אני שואל את האנשים החרדים, או הגלותיים, או האינטלקטואליים, היהודים שיושבים בניו יורק, או בפריז, את המשפחה שלי, מה עדיף? אני אף פעם לא שאלתי, כי היה לי ברור שלהיות ריבון בארץ שלו, זה עדיף. גם עכשיו זה ברור לי. אבל אם אני ריבון במדינת מבצר פרמננטית, האם זה עדיף מאשר להיות אותו יהודי אינטלקטואל בסורבון, שמפיץ רעיונות לעולם, שנשאר עם הערכים של היהדות? היום אני לא בטוח. תגיד, אמרת פעם שמתחוללת כאן מלחמת אזרחים אימננטית. אני לא איזה פוליטיקאי או אדם חשוב, תקשיב. שכל מילה שהוא אמר. לא, אבל זה חשוב, כן. אמרת פעם שמתחוללת כאן מלחמת אזרחים לטנטית, ואפילו ציטטת את הנאצי קרל שמיט, שאמר בעצם מהותה של הפוליטיקה זה יריבות, זה אני מכה את האחר, משמע אני קיים. ואז בא ארתור פינקלשטיין שלימד את נתניהו של ללבות את הפחד ואת השנאה לאחר. זה קישור נכון. ואפילו אם אתה רוצה קבוצת כדורגל שלא אכפת לה מה קורה לה, אבל העיקר שהיריב ייכשל וכו'. זה פוליטיקה של זהויות. עברנו מפוליטיקה של מוויכוח על ערכים משותפים, לפשוט פוליטיקה של זהויות. לפוליטיקה קונפליקטיבית, של קונפליקט של זהויות. כי יכולה להיות אפשרות של זהויות שכל אחת מכירה באחרת, מכבדת אותה, מתעשרת על ידה, שהיא לא רק מונוליטית. אבל פה זה קונפליקט כבסיס של הפוליטיקה. זה אני... שזה קרל שמיט. כן, אני מולך. לא אני ואתה, אני נגד אתה, של האחר, לא כמישהו להכיר בו, אלא כמישהו שאתה קיים בשביל, אתה קיים בשביל היריבות, זה בית"ר. יש לי, הילדים שלי אוהדי הפועל, אבל זו אותה תפיסה של בית"ר. זה כל מה שקשור, אין צבע צהוב בבית. זאת אומרת, העניין הזה הוא אפריורי, הוא קונפליקט בין מה שקרל שמיט קרא אויב וידיד.
תמיד יש אויב וידיד. וזאת התפיסה היום. אני לא רוצה להיכנס לעמדות פוליטיות, אני רק אומר באופן אובייקטיבי, היום בארץ, שלא הייתה פעם. היו יריבויות. אני מתאר לעצמי שהרוויזיוניסטים של פעם, חירות, זה בן גוריון אמר, בלי בדר, בלי חירות, ומי אמר? לא, הוא אמר בלי חירות ומקי. בלי חירות ומקי. כן. זאת התפיסה. כן. זאת התפיסה מונוליטית, מפא"י לשלטון בחרתנו. איך הסתכלו אז? הם היו מודרים, אם נודע על האמת. כן, הם היו מודרים. וזה חלק אולי מהנקמה שלהם. זה אומנם לא בגין, וזה לא בני בגין, וזה לא הימין הבאמת נאור שיש להכיר גם בזכויות שלו, ובהדרה שעשו לו. אבל היום זה מעבר לכך. זה מעבר לכך. זה שמיר, הליכוד של שמיר, יצא מאולם המליאה של הכנסת שכהנא נכנס, נכון. אנשים, בזמן האחרון, לפני שבוע מישהו אמר לי את זה, לא האמנתי. כן. לא האמנתי. יאיר לפיד אמר לי את זה. והיום יאיר לפיד, העשייה שלו היא היחידה שיוצאת. היחידה. מפלגת העבודה נשארת. מפלגת העבודה? על מה אתה מדבר? לפי המאמר שלך בהארץ ביום העצמאות, אתה ככה מסיים אותו, ממשלת העוועים השולטת עתה עלולה להמשיך את דחיקתה הסמי-פשיסטית, להעצים את הכהניזם, לפרום את הממלכתיות, להפוך אותנו למדינת חסות של ארצות הברית. אז זאת תחזית די מבדילה. ההמשך הוא הכי חשוב, שעלולה גם להיות ממשלת מעבר. עזוב, עכשיו אין לנו זמן לדבר הזה. תגיד, אנחנו על סף פשיזם? על סף כן. אני הייתי אומר, אני לא מאלה שרצים ואומרים שאנחנו מדינה פשיסטית, אנחנו עדיין לא שם. הראיה, אנחנו מדברים פה עדיין באופן חופשי, אנחנו לא שם. אנחנו לא, זה לא שלטון פשיסטי, זה בכל זאת היו בחירות דמוקרטיות וכולי, אבל התהליך הוא לא טוב. תגיד לי, אתה... בעיצומה עכשיו של המלחמה, בעיצומו של המצב, ברגע זה ממש, מחוקקים חוקים שהם לא עושים את הממשל הפשיסטי, אבל הם חוקים פשיסטיים. אני חושב ששאול פרידלנדר, ששנינו זכינו ללמוד אצלו, אמר שאין קווים אדומים, אלא זה שחיקה מתמדת שלא שמים לב אליה כל כך. תגיד, אני מחזיר אותך ושכל שלב כזה ורוד, של קו ורוד, מתנה אותך בקצת, כן, בשני אתה אומר, זה לא... בשני סנטימטר, אבל אתה כל הזמן נגרע, וזה מצטבר כל פעם על 2 סנטימטר. אני מחזיר אותך לספרך הראשון, מסדר הניהיליסטים, שזה ז'אן סורל מימין, ולדימיר מייקובסקי משמאל. אלה אנשים שבאו להרוס בשביל להרוס, לא כי הם רצו לבנות משהו חדש. אתה חושב שזה מה שקורה אצלנו היום? לא. לא. אני חושב שלצערי האנשים האלה מאמינים, יש להם אידיאולוגיה לחלק גדול מהם, שצריכה להיות ארץ ישראל הגדולה והחזקה, ובלי ערבים, והכל לטובתנו, למען הביטחון, הם באמת מאמינים בזה. יש יסודות פשיסטיים כיאוטיים, זה ספר שעכשיו עומד להתפרסם, ושאני יוצא בו נגד התזה של מורי ורבי זאב שטרנל, שהוא טען שהפשיזם הוא אידיאולוגיה. אני טוען שהפשיזם הוא עניין של חוויה, של קהילת חוויה, שמאוד נהנית בין היתר מכאוס בשביל כאוס, הרפתקנות, ממלחמה, מכל הדברים הנועלים האלה כמטרה לעצמה. זאת אומרת, זה מביא המון אנרגיה, המון ויטליות, שלאו דווקא ערכים מסוימים או אידיאולוגיה מסוימת מסתתרת מאחורה. אבל היום המצב מורכב גם מיסודות פשיסטיים אידיאולוגיים וגם מיסודות פשיסטיים חווייתיים. עכשיו, באחד הספרים האחרונים שלך אתה שאלת האם עוד ישראלים אנחנו, שזה פרפרזה על עקיבא ארנסט סימון ששאל בראשית המדינה, נדמה לי, האם עוד יהודים אנחנו. למה התכוונת ומה התשובה?
באמת למה שחשבו הורינו כשהם אמרו ישראל. אני חושב שזה היה ברור להם. היה ברור, אני חושב, בשנות ה-50 וה-60 וה-70 אולי, שישראל זה מקום טוב, זה מקום בטוח, זה מקום שחלילה, חלילה, אם בן משפחה נהרג, אז הוא נהרג בשביל המדינה. אולי בטעות, אולי מתוך מחדל, ב-73. כן. אבל עדיין ב-73, במלחמת יום כיפור, עם כל המחדל הנורא, לא הייתה כפירה במהות של המדינה. כן. במטרה. ולא שהמדינה, בשביל המדינה, מתוך תפיסה פשיסטית, אלא מתוך המקום הזה, שבו אני תמיד אומר, בהגדרה של ליבוביץ' לציונות, נמאס שגויים, כן, לא ישלטו לנו גויים. זה הרשע. אני מוסיף את הסיפה, ולא לשלוט על אחרים. לא לשלוט על גויים. שלא ישלוט. זאת אומרת, זה הריבונות, זה החופש במובן הכפול שלו. חופש שלילי, וחופש חיובי, אתה רואה את עצמך כנביא? לא. תשמע, אל תיבהל. לא על פי ההגדרה המקובלת של מי שרואה את העתיד, אלא על פי ההגדרה של בובר, שאמר, זה בן אדם שמציע שתי חלופות ערכיות, וממליץ על הראויה יותר. אני חושב שזאת הגדרה מעולה של בובר, אז לא, עזוב את הנביא עכשיו, אבל אני חושב שכל איש אקדמיה, איש שכותב ספרים, וספר זה לא לראות את הכאן ועכשיו, זה לראות, לונג דורה. של העבר וגם של העתיד, שאנחנו נקודה מסוימת, אז, ואכפת לו מהחברה שלו, מהעיר שלו, מהמשפחה שלו, מהמדינה שלו, מהעולם שבו הוא חי. אז הוא גם ממליץ, הוא לא רק מנתח, הוא גם חושב, יש לו פרספקטיבה נוספת. אז אני חושב שבאמת כאשר דיברת על האופציה הצלבנית, הקולוניאליסטית, הזרה שלנו כאן, או האופציה הכנעניסטית, הילידית, הטריטוריאלית, או תוכטונית בלבד, אני חושב שבאמת האופציה הים תיכונית, אז זה הספר הבא שאני עוסק בו עכשיו, אני קורא לזה הומניזם ים תיכוני. גם בים תיכוניות יש פשיזם ים תיכוני. ודאי. אז לא כשלעצמה, כל דבר מורכב. ובהומניסטים האלה, שבין היתר ציינת את אלבר קאמי, אני חושב שזה דמות באמת עם ערך סגולי של אנושיות שאפשר ללמוד, אבל גם מדמויות ים תיכוניות נוספות, כולל בארץ. אני חושב שהשילוב הזה של ים תיכוניות, של מקום שבו היינו, זה לא איזה מקום זר, שבו אנחנו נמצאים עם אחרים, במזרח ובמערב, בצפון הים התיכון, ובדרום הים התיכון, במאגרב. אני חושב שהשילוב הזה של מקום מאוד ייחודי, הים התיכון זה ערש התרבות האנושית. אינשאללה, תגיד לי, אנחנו מסיימים את כל פרק בפגישה עם אישיות היסטורית שהיית רוצה להיפגש איתה, אז בבקשה, עם מי היית רוצה להיפגש? אני התלבטתי, אני מתלבט, אמרתי בן גוריון, אבל עכשיו אני חושב על אלבר קאמי, אבל בוא נדבר על בן גוריון. על בן גוריון, כן. נניח, אני בן גוריון, דבר איתי. קודם כל, אני אגיד לך משהו. אתה קודם כל חייב לי התנצלות בשם המורים שלך, יהושע אריאלי ושלמה אבינרי, וכל אלה שבשנת 65 מן היסוד האשמתם אותי בעריצות. אז בבקשה, קודם כל תבקש סליחה. וצריך פרספקטיבה באמת. צריך פרספקטיבה, וההיטפלות הזאת רק לפרשה של בן גוריון עולה. מטבע דברים, למנהיג פוליטי במשך הרבה זמן, יש טעויות, יש כל מיני דברים, אבל תמיד ההיסטוריון צריך לראות את השורה התחתונה. ובמה הוא ייזכר? במה בנימין נתניהו ייזכר? אני חושב שבנימין נתניהו יש לו תודעה היסטורית. ודאי. הוא רצה להיזכר עם העניין של איראן. זה לא הלך לו קצת, אבל מי יודע מה יקרה עוד. יצוין לזכותו שזה 30 שנה עניין
אובססיבי, אני לא יודע אם לזכותו, אבל זה עניין מאוד מאוד חשוב שהוא מציל את ישראל מהאיום הגרעיני הגדול. אז זאת אומרת, צריך להתייחס לבן גוריון בראייה כוללת. בראייה כוללת ובשורה התחתונה. מבין כל כך הרבה דברים שראש ממשלה עושה, ואני חוזר לביבי ולא לביג'י, בביבי יש לו הרבה דברים שהוא עשה, הוא היה רוצה להיזכר בשורה התחתונה הזאת. אני חושב, מה השורה התחתונה של בן גוריון? זה כמובן הקמת המדינה. עכשיו, זאת השורה התחתונה העליונה ביותר שיכולה להיות, ושם אני בוחן אותה. תגיד, אני רוצה בתור בן גוריון לבקש ממך עוד דבר, בתור אחד שהיה שם בשדה בוקר ילדי. אתה מוכן להפסיק את המנהג הזה שכל יום שנה לפטירתי באים אנשים ומנחסים מצמידים את האג'נדה שלהם לחזונות שלי. אבל זה טבעי. דיברנו על זיכרון רסטורטיבי. כשפגשתי את ביבי בקבר של ביג'י, אז באמת הוא רצה, כשהוא הגיע לשם, כמו רבין, או כמו כל אחד אחר, וזה לגיטימי לחלוטין. להפך, אני רואה את זה כאחד היתרונות שלו דווקא, שהוא מנסה להידבק, בלי הצלחה, אבל מנסה לפחות לאיזה מורשת, ואם הוא נדבק למורשת של בן גוריון, מה טוב ולא לאחרים לומר. אני רוצה להגיד כבן גוריון עוד דבר אליך, דוד אוחנה, אתה האשמת אותי במשיחיות. מה זאת אומרת? לא האשמתי. קבעתי, ולא אני. אתה עצמך, בן גוריון, קבעת שזה הדבר החשוב ביותר בתולדות עם ישראל, שמדינת ישראל צריכה להיות עם יסודות משיחיים וכו' וכו'. וכשאני כתבתי ספר ולקחתי את כל המאמרים שלך, בן גוריון, המשיחיות שלך לאורך כל הדרך, ולא אני קבעתי את זה, אתה קבעת, היא משיחיות אוניברסלית, היא משיחיות של עם ישראל שתורם דברים, כפי שציינו למשל, האוניברסליזציה של האנושות, תורם בפאזה החדשה שלו כמדינה למדינות העולם. אור לגויים. כן, עם סגולה. לגמרי. יש היום מישהו שאומר, אנחנו אפילו על עצמנו, עם סגולה, אור לגויים, אפילו האשליה המשיחית הזאת היא יפה בעיניי, ולא משיחיות בתוקף זה שאנחנו כובשים עוד חלקת אדמה. בעיניי זה מאוד יפה, וזה אי הבנה. זה לא הייתי אומר שזאת מניפולציה של בן גוריון לקחת את המשיחיות, אבל זה לקחת חלק מסוים, וזה יפה בעיניי. זה יפה בעיניי. אין שום מילה שהיא רעה או טובה. אני חושב שזה היה הלייטמוטיב של השיחה שלנו. זה מאוד אמביוולנטי, ולכן כשהוא לוקח את היסודות האוניברסליים של המשיחיות, ואומר שזאת תרומה שלנו לעולם כמדינה, אין יפה מזה. נחה דעתי. תודה רבה, דוד אוחנה. תודה לך, אורי. תודה רבה.